טוב, אנחנו הגענו לעיירה צ'אנקאנג שהיא נמצאת על הגבול בין תאילנד ללאוס. אפרת? אהלן. היי. זה החדר שקיבלנו. עכשיו נצא החוצה, נראה בדיוק את הנוף מבחוץ. זה נהר המקונג, מה שאנחנו רואים פה. הצד השני של הנהר זה כבר לאוס, ואנחנו בצד התאילנדי. אפשר לראות איזה מקום מאוד מאוד יפה פה. זו עיירה מאוד שכוחת אל, בקושי תיירים מגיעים אליה. בינתיים אנחנו מאוד מרוצים, הגענו היום בבוקר, ישנו עד הצהריים, ועכשיו עוד מעט אנחנו נצא לסיבוב ראשון בעיירה. יפה? כן, אפרת. אפרת פה מצאה ריקודים סלונים ורוקדת יחד עם כל הבנות. למעשה אנחנו פה בחצר של מקדש שאפשר לראות אותו פה.